ככל שאנחנו מתקרבים ללאג בעומר, מן הראוי לראות את המקומה של תורת הרשב"י, בלי להיכנס לפרטיה, אבל מקומה שבעצם חוכמת הקבלה בתולדות עם ישראל ואיך היא אמורה להשפיע עלינו. אתם יודעים שישנה מחלוקת גדולה בין החוקרים איך התגלתה חוכמת הקבלה. מהמחקרים האלה, מחקרים ישנים, אבל ב-50 שנה האחרונות בעולם האקדמיה ניסו לטעון טענות כבר שמבחינה היסטורית הם כבר נבדקו ונשללו, אבל חזרו לחיות את ההשקפה שבעצם ספר הזוהר שייך לא לרשב"י, אלא נתגלה בשלב הרבה יותר מאוחר על ידי רבי יוסף דליאון. הוא היה מקובל באירופה, והוא גילה את הספר הזוהר, ולכן זאת אינה חוכמה כל כך עתיקה. אבל המציאות מלמדת אותנו שהחוכמה הזאת הייתה ידועה, גם ידועה אצל הרייבד בעל ההשגות על הרמב״ם, אצל הרמב״ן, הייתה ידועה אצל הראשונים. ובאמת ייחסו אותה לתקופות הרבה יותר קדומות. אני רוצה להקריא לכם קטע משם הגדולים של החידה, שהוא כתב בערך של ספר הזוהר, במערכת ספרים, דברים שהם רק ככה יכולים לסבר את אוזנינו ולהסביר משהו בעניין הזה. אז הוא כותב ככה: ראיתי מה שכתב הרב רבי אברהם מרוויגו, וזה לשונו: מצאתי בזוהר כתב יד ישן, נושן, אצל מורי מהר"ם זכות. מהר"ם זכות, הרבי משה זכות המפורסם, הוא היה בעל הלוחות הקורדינטות המפורסמות שקולומבוס השתמש בהם בגילוי אמריקה. אלה היו המפות שהוא השתמש לצורך המסע שלו. בכל אופן, אצל רבי אברהם זכות היה גם מהמקובלים. ומצאתי כתוב ככה: באמת ראש המקובלים היה רבי נחוניה בן הקנה, והוא חיבר ספר הבהיר. ואחריו רשב"י עשה ספר הזוהר וחיבר בו כמה חיבורים כמו בתיקונים. וכשמת רשב"י ורבי אלעזר וכל הדור ההוא, אבדה חוכמת הקבלה. כך מצטט החידה. עד שיקרא השם לפני מלך אחד ממלכי מזרח, שציווה לחפור במקום אחד על עסקי ממון, ונמצא שם ארון אחד ובו ספר הזוהר, ושלח לחכמי אדום ולא ידעו ולא יבינו. שלח אחר היהודים, באו אצלו וראו הספר ואמרו לו: אדוננו המלך, זה הספר עשה או חכם אחד והוא עמוק ואיננו מבינים אותו. אומר להם אותו המלך שמה במהלכי המזרח: וכי אין יהודי בעולם שמבין אותו? אמרו לו: יש יהודים, יש במדינת טוליטולה, שם באזור ספרד. והמלך שלח הספרים עם גיבוריו לטוליטולה, וכשראו חכמי טוליטולה, שמחו בו שמחה גדולה, ושלחו למלך מתנות רבות, ומשם נתפרסמה הקבלה בישראל. עד כאן מצאתי כתוב מהרב הנזכר. והנה הרבי ישר, במצר ישר זה הרבי ישר מקנדיה, שבספר מצרף לחוכמה כתב, ששמע מפי מגידי אמת, שבשנת שינפי, כשבזזו הספרדים עיר היידלברג בגרמניה, לקחו מהאקדמיה כמה אלפים ספרים, וביניהם ספרי קודש על קלף, ובכללם ספר הזוהר על כל ה-24, כלומר על כל התנ"ך. ממסע סבל,
ושלחו הספרים לחשמנים ודוקסים, אין שם. ופה הוא מביא עוד מחלוקת שהיעבץ כותב בספר מטפחת ספרים, יש לו ביקורת על הדבר הזה. מה אנחנו בעצם למדים? אנחנו למדים שחוכמת הקבלה הייתה מפורסמת בדורות התנאים, בתקופת הרשב"י, הרבי נחוניה בן הקנה. מסיבות שאנחנו לא מבינים, אבל בוודאי זאת השגחה גדולה, הדברים האלה התעלמו. אחד הפלאים זה שאנחנו רואים שהרמב״ם לא מזכיר בכלל את ספרי הקבלה. אם כן, מוצאים שהראשונים, הדברים הזה לא היו ידועים אצל כולם. ומה שיותר מתמיע פה, איזה שקט של פרק זמן של מאות בשנים, מאז שהחוכמה הזאת הייתה ונעלמה, ואם תסתכלו במאמר ראשון, במאמר שני בכוזרי, גם כן היו הרבה ספרי חוכמות שהיו מסורות בעם ישראל ונעלמו, רק עברו אלינו בכלי שני, בכלי שלישי, מאומות העולם. אז זה עבר דרך הערבים, דרך היוונים, לא מעט מדעים. לפי המחקרים, אברהם אבינו הוא זה שמעביר את יסודות המתמטיקה ממצרים העתיקה חזרה, וזה לא מופיע בכל מקום. מה שברור, וכך כותב גם המגיע בשומר אמונים הקדמון של רבי יוסף אירגס, שהריבונו של עולם, הרי רבי משה דליאון, שהוא פרסם את ספר הזוהר ושמייחסים לו בטעות את כתיבת הספר, הוא היה איזו תקופה של 100-200 שנה לפני גירוש ספרד. אז אומר פה המגיע לספר, הוא אומר שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד גדול, ובתקופה של קרירות רוחנית שהפילוסופיה והמחשבה, כולל המחשבה היהודית, הייתה בירידה, עשה הקדוש ברוך הוא איתנו חסד והתחיל בגילוי מחודש של ספר הזוהר. ספר הזוהר בעניין הזה מתחיל לחמם את הלבבות. רק זה לא בתהליך שמקיף את כל חכמי ישראל בכל מקום שהם, אל חכמי ישראל מסוימים. אנחנו יודעים למשל שההתפרסמות החסידות גם היא לא באה, ושבעצם גילוי הקבלה שנעשה על ידי החסידות, הרי מי שחידש ונתן את האסמכתא ואת הגושפנקה בדורות האחרונים היה הארי הקדוש. ואנחנו מוצאים בכל זאת שיש דיונים בכמה ויכוחים מפורסמים על כוונת המקוואות שבין הארי הקדוש ובין הבעל שם טוב. עכשיו ברור שהחסידות פרסמה את הדבר הזה, וככה גם מבואר בספר הזיכרונות החבדי של האדמו"ר הריי"צ, שהדברים הללו התגלגלו, ועוד לפני החסידים, מתקופת המהר"ל, שזה עניין של למעלה מ-400 שנה בערך, בתקופת כתיבת השולחן ערוך, הדברים הללו התחילו לצאת על ידי חסידים מסתרים. ואנחנו חושבים שיש רק בעל שם טוב אחד, אבל היו רבי אדם בעל שם, רבי יואל בעל שם, האנשים הללו היו, אלה היו רבותיו של הארי, של הבעל שם טוב, והיו לפניו. והדברים הללו התפרסמו לאט לאט. הרי גם המהר"ל נחשב, המגיד מקוז'ניץ אומר, וגם הוא על המקובלים יחשב. המהר"ל גם כן היה מקובל, וגם הוא עזר לפרסם את חוכמת הקבלה. אבל מה שברור, שאנחנו עדים לאיזה גל כזה, ידיעת חוכמת הקבלה, היא נעלמת לתקופה של כמה מאות בשנים, ומתגלה שוב פעם בשעה של מצוקה לעם ישראל, בשעה של משיחי השקר, של שבתאי צבי ואחרים שהופיעו באותה תקופה, פוגרומים, גזרות תחתת, כל מיני צרות, ושגולת הכותרת של ימי הביניים זה גירוש ספרד,
פתאום מתחיל ספר הזוהר לעלות מחדש. ריבונו של עולם, הוא רוצה לחמם את עולם התורה בידיעת ספרות הקבלה, שלא כולם מכירים אותה באמת. אנחנו עדים לכך שגם עד היום יש חלקים בעולם התורני שחוכמת הקבלה בשבילם זה מחוץ לתחום. זה בשביל החסידים, זה בשבילכם, זה לא בשבילנו. המפנה הזה הוא חשוב מפני שלאט לאט זה רק הולך להיות יותר ויותר לגיטימי. אז תמיד לימדו אותנו שעד מתי אדם יעסוק בזה, אחרי שהגיע לגיל 40, ושמילא את קרסו בש"ס ופוסקים. אז הנה הרבי משה קורדוברו, הוא כותב בספרו אור הנערב, לא, גם טוב בגיל 20. יש תשובה מאוד מפורסמת, אני לא מצאתי אותה, אבל אני זוכר שבשעתו ראיתי היסקיל עבדי, רבי עובדה הדיה, כדרך חכמי הספרדים, כמו שהבן איש חי כתב ספר שאלות ותשובות בנגלה, אז בסוף יש כמה תשובות בנסתר. אז שאל אותו בחור צעיר בישיבה, הוא אמר שהוא נמשך לחוכמת הקבלה. אבל גם כן אומר לו פחות או יותר את הנוסח הזה של מה שהוא כותב פה, הרמק באור נערב. אתה יכול, אם אתה כבר בגיל 20, אתה יכול להתחיל ללמוד. עכשיו, אני לא נכנס לשאלה מה אנחנו צריכים לעשות ברגע הזה. אני מדבר על עצם העובדה שהורידו את הגיל, וככה באמת באור הנערב של הרמק, אז הוא כותב על זה איזה מעלות, איזה סגולות יש בדבר הזה, ועד כמה שזקוק באופן הלימוד, אז הוא כותב שצריך להיות רק מי שמורגל בפלפול ובעומק, וימלא את קריסו בדיני הגמרא ופיושר המצוות, ויהיה לו ידיעה טובה במקרא, ואחר כן יתאר את עצמו ולאט לאט, לאט לאט יעסוק בזה, ויכול להיות, אומר, בזמן הראוי, זה ודאי בימים ובלילות, צריך להגיע לפחות לשנת ה-20, הוא כותב כל מיני הנחיות והדרכות. כשאנחנו חושבים בעצם מה התרומה של הדבר הזה, איפה העניין הזה בעל השפעה? תראו אפילו מה שעבר הלילה במדינת ישראל. הלכנו לישון עם מחשבה אחת, בבוקר אנחנו קמים והתקשורת מודיעה לנו שקרה איזה שינוי עצום. אני בלי קשר למי עשה ומה עשה ואיך עשה, אני אומר, זה לא יכול להיות שריבונו של עולם עושה דברים לא טובים. למה? מפני שאנחנו את האחדות הזאת צריכים בכל מחיר. אני לא מדבר על זה שהציונות הדתית ניצלה מכליה פוליטית, אבל אנחנו צריכים את האחדות הזאת. רק לחשוב מה שקורה סביבנו. איזה משמעות אדירה יש לזה. עכשיו תראו שכל אותם בעלי העת והלשון, אין להם מה להגיד בזה. הם יכולים רק לכעוס שכאילו לא התייעצו איתם. אבל יש להם הסבר? מישהו צפה כזה דבר? מה פתאום? אנחנו פתאום רואים שהמציאות היא כל כך גדולה וכל כך עמוקה, ואנשים האלה בכלל לא יודעים על מה שמדברים. אין להם שום הערכה עד מצב. כשאני שומע שמי שהיה אחראי על הביטחון הפנים שלנו והוא תוקף את ראש הממשלה והוא אשם כי הוא לא מנהל מסע ומתן, אמרתי, ריבונו שלם, איזה נס שהוא לא בא תפקיד. מה, יש לנו כן עם מי לדבר? מה, זה נראה לך נורמלי לתת את חלקי ארץ ישראל כשהם רק נוגסים ורק רוצים ומזלנו שמסביבנו כל אחד תוקף את חברו ואת שכנו? איזה נס גלוי זה? אז הוא יכול לכתוב, כמו הרביסטים הקלאסיים, שזה בעיות באביב הערבי. זה ההסבר? זה לא היה צריך לקבל ציון עובר בכלל על עבודת מחקר כזאת. זה פשוט חסד שמימי שריבונו של עולם עושה סביבנו, שהוא מציס אותם וסכסך את מצרים במצרים.
שבתוכם יש סכסוך כזה. עכשיו פתאום התברר שכל התהליך הזה קשור לתהליך עוד יותר עמוק. מה התהליך? הגרא בכל התור כותב שזה חלק מתהליכי הגאולה, כל מה שמתגלה. ורבינו התחיל בגילוי רמזי התורה ביותו בין 20 שנה בשנת תפק, תחילת השעה הראשונה של האור בוקר ביום השישי, אשר אז החל רוח אלוקים רוח דמשיכה לפעם ברוח קודשו לגלות רזי תורה. אנחנו יודעים שבזוהר כתוב שבאלף השישית גל ייפתחו מבואי החוכמה. אז באמת מי שיבדוק מתחילת האלף השישי, תתרגמו את זה בואו נלך חזור כ-700 שנה, בבניין שאנחנו מונים, תראו את כמות הגילויים המדעיים והרוחניים, הם עצומים. הם עצומים בהיקף שאין בכלל כדוגמתו ברשימת ההמצאות והחידושים שהיו עד אז. פי כמה, בתקופה הרבה יותר קצרה, פי כמה מה שבכמה אלפי שנים. מורי ורבי, הגאון רבי חיים צימרמן, זכר צדיק לברכה, אמר לו פעם שריבונו שלם עושה איתנו חסד. בצד הגילויים המדעיים שבעולם המדע בכלל, הוא נתן לנו כמה גדולים שמעשו מהפך מוחלט בהבנת עומק התורה. הקצות והנתיבות, הבית הלוי, ורב חיים. זה בנגלה רק, מפני שהעומק והגילוי בניתוח הסברתי והלוגי שלהם אין כדוגמתו. זה בבת אחת יצר את האיזון בין כל מה שהתחחש בעולם המדע. מקביל לפילוסופיות המודרניות המחודשות ביותר ב-150 שנים האחרונות. זה חסד אלוקי. עכשיו מסתבר שהחסד האלוקי הזה הוא בא בגילוי נוסף. הוא בא בגילוי של חוכמת הקבלה מחדש. הזכרנו את זה לא פעם, את התורה הזאת של האדמו"ר הזקן, שאנחנו הזכרנו שהחסידות היא ממילא אחד הצינורות הגדולים לפרסום המילטה של חוכמת הקבלה. כותב האדמו"ר הזקן בתורה אור בפרשת שמות, כי מי צאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. זאת אומרת, מה שאומר הנביא כשם שביציאת מצרים שראינו נפלאות, כך אני אראה לך בתקופת הגאולה. טוב, אז בואו נראה מה נבדוק, מה היה הנפלאות של יציאת מצרים. מה, הנוסחה היא פשוטה? מוציאך את העם ממצרים, תעבדו את אלוקים על ההר הזה. יצאנו ממצרים, היה לנו את יציאת מצרים וקיבלנו את התורה. שואל אדמור הזקן, נו, אם אז קיבלנו את התורה, אז מה יהיה בגאולה? תדע, נקבל עוד פעם את התורה, אבל קיבלנו כבר, מה יש פה לחדש? הוא אמר לא, קיבלנו במעמד הר סיני את התורה בניגלה. מה שיהיה בתקופה העתידית, הגילוי הרוחני הגדול יהיה שיהיה לנו מתן תורה של נסתר. הוציאך את העם ממצרים, תעבדו את אלוקים מהר הזה, זה יהיה כמי מיציאת מצרים, נערנו נפלאות. איזה נפלאות? אז הנפלאות היה שמשה רבנו הוריד את הלוחות עם תורה שבעל פה ותורה שבכתב. עכשיו אנחנו נקבל את תורת הנסתר. כך הוא כותב. עכשיו חברו את הדברים הללו למה שכותב פה, מה שכותבים תלמידי הגר"א, שהגילויים ילכו וידחפו ככל שאנחנו מתקרבים לשעת הגאולה, אנחנו נקבל גילויים יותר גדולים ברוחניות, בפנימיות התורה. עכשיו התהליכים הם מדהימים.
אנחנו כבר למדנו, חז"ל לימדו אותנו את התהליכים החופפים. חז"ל שואלים, כאשר האחים מכרו את יוסף, מה קורה לכולם? אז הוא מככה, יעקב יושב בשקו בתעניתו. ראובן מצטער שהוא לא הצליח למנוע את מכירת יוסף. יהודה הורידו אותו מגדולתו, והקדוש ברוך הוא לא מובטל, יושב ותובע תורו של משיח. כלומר, בבת אחת, באופן סימולטני, מתחוללים המון תהליכים. מתחוללים תהליכים מדעיים, מתחוללים תהליכים טכנולוגיים, מתחוללים תהליכים רוחניים, מסביבנו תהליכים חברתיים של כל הסובבים אותנו, מכל גבולות, גבולות הארץ. הקדוש ברוך הוא יושב ותובע תורו של משיח. אי אפשר להבין את זה בשבלונות השטותיות האלה שממלאים את העיתונות כל שבוע. כל הגיגים, הגיגי ההבל האלה. אז אנחנו פתאום מקבלים את העצומות. עכשיו את מי אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים את תורת הרשב"י. מפני שכל ספרות הפנימית מיוחסת לרשב"י מאז גילוי הזוהר. אז תראו מה שכותב רב צדוק בפריצדיק שלו. הוא אומר, זה יום הנקרא יום הדהילוי מפני שבו נסתלק. הוא אומר, ואף קבעו פה, למרות שיש תענית צדיקים, אבל אצל אלה שבנסתר, אז זה יום שמחה, זה יום הדהילולה. וקבעו אותו יום טוב. מאיפה אנחנו יודעים שרשב"י הוא אז אנחנו מוצאים את זה אפילו בניגלה. שרשב"י אומר, תלמידיי, שנו מידותיי שהם תרומות מתרומות מידותיו של רבי עקיבא. אז יש ויכוח על כל בגד אלמנה ויתום, אם לוקחים את זה בערב תשיב את אבותו. אז דנה הגמרא ואומרת, יש מחלוקת. אם זה מדובר באלמנה ענייה, אז באמת זה ביזיון. כל יום מישהו יסתובב יביל את הבגדים שלה. זה, מה פתאום מסתובב? זה יכולים להוציא עליה לעז. בא רשב"י אומר, לא. זאת תעמד יקרא, יש הבדל בין ענייה לעשירה. אצל אלמנה עשירה לא יקרה שום דבר. היא נותנת סט אחד של הבגדים, ברוך השם, ארון הבגדים שלה מלא מספיק. יש לה בגדים אחרים להשתמש, ושום לווה לא יסתובב שם יותר מדי. אבל אלמנה ענייה, מסכנה, מה פתאום אנחנו יכולים להרשות שכל יום יופיע שם מישהו בשביל למסור לה את פעם בגד יום ופעם בגד לילה? זה לא בא בחשבון. זה רשב"י. רשב"י הוא תמיד ימסור את הפנימיות. ולכן אז הוא כותב בצורה ברורה, וביום הסתלגותו שנקרא הילולא דרשב"י, כל ישראל שבדורו קיבלו ונקבע בליבם דברי תורה שלו. ובכל שנה שבא היום הזה, יוכל אדם לזכות לפי כוחו להשיג קביעת התורה שירד ביום זה. כלומר, אנחנו בעצם, הימים הללו זה ימי סגולה, אנחנו מתקרבים לימים מיוחדים, לא סתם מנציחים את רשב"י. רשב"י בשבילנו הוא הארי החי שמביא את הטעם המתיקות של תורה הכי פנימית שיכול להיות. ואנחנו לא צריכים לצפות שכל אלה שנוערים למירון, הם מבינים משהו בתורת הרשב"י. מסתם שחלק ניכר, כן. הרוב לא, הרוב זה באהבת הצדיק ומעלתו. אבל זה ברור לנו שמשהו פה מתחולל. ולפי דעתו של הגר"א, שמסכימים לה כל המקובלים, ככל שתהליך הגאולה מתקדם וצועד קדים וצועד ישר, אז הגילויים הם יותר גדולים. אז החלק בלתי נפרד מתהליכי הגאולה זה התנוצצות אורות הקבלה. אז תראו מה שקורה לנו פה. אנחנו, חוכמת הקבלה נמסרה עם מתן תורה ונעלמה. פרסמו אותה רבנו חוניה בן הקנה והרשב"י. אחרי הרשב"י התורה הזאת נעלמת.
להרבה שנים. אכן, לפחות אנחנו יכולים להעיד שאותם הספרים שהכוזרי מדבר עליהם, הרמב״ם כותב עליהם, אנחנו לא יודעים איפה הם. בעם ישראל היו חוכמות ששומות העולם גזלו מאיתנו. מה שהיום מספרים לנו כל המשכילים הערבים, הסלפים האלה שעולים במצרים, הרי הם רוצים להיות, הם אומרים שהיהודים לקחו להם, הם אומרים, תראו, הרמב״ם הוא שלנו. הרמב״ם הוא שלכם. מפני שהיה תקופה שהערבים היו בסים, אבל הערבים ירדו ממעלתם. מאז שהם ירדו ממעלתם, אני לא יודע אם הם הוציאו פרס נובל אחד בשום תחום. כלום. הם ירדו בתחתית המדרגות מבחינה אינטלקטואלית בכל התחומים. אז הם מנסים לשחזר את זה. אצלנו זה הולך בכיוון של עלייה, בכיוון של גילוי. אז מדינת ישראל פורחת, ואנחנו מתקדמים. והאחדות הזאת שאתמול עשו לה עוד צעד אחד משמעותי, היא חשובה מאוד, כי זה חלק מהתהליכים שאנחנו צריכים לעבור. אז מה אכפת לנו שזה יש לזה גם השתקפות פוליטית? זה הנקודה השולית. אצל הפוליטיקאים זה הנקודה החשובה. מבחינתנו חשוב לציין פה שמתחוללת מהפכה רוחנית. וכשאנחנו מצרפים אחד לאחד את שלל התהליכים המדיניים, החברתיים, הכלכליים, הכל פורח, הכל מתקדם, הכל זורם לאיזה כיוון של עילוי ועילוי. אז אנחנו יכולים לא להיות חלק בזה. אז מישהו יכול להרשות לעצמו את הלוקסוס הזה, לא לטעום. קשה לגשת ישר לרשב"י. אז יש לנו את המהר"ל, ויש לנו את הנפש החיים, ויש לנו את הנתיב של החסידות, החסידות החבדית והחסידות הפשיסחאית של גור ואת החסידות יש לנו את כל הגוונים הללו. וכולם מזרימים עלינו זרם של חיים, מערב זה לא חסידות, גם זה חסידות, זרם של חיים שמחיה אותנו. ואנחנו מבינים שזה לא הולך בלי זה. אין שום משמעות לכל התהליכים, ואתם יכולים, מה שאתם תמצאו בספרי ההיסטוריה ובפרשני ההיסטוריה היותר נרחבים והיותר מצומצמים, זה ניסיון להסברת תהליכים. אבל לראות שיש פה מגמה גדולה שחותרת לגאולתם של ישראל ולהעמיד את ישראל במרכז העולם, זה מה שבעצם קורה. ואנחנו על זה צריכים לברך. אז אשרינו מה טוב חלקנו שאנחנו שייכים לעם הזה, אשרינו מה טוב חלקנו שאנחנו יושבי בית המדרש, אבל אנחנו צריכים לקבל על עצמנו שלפחות את התנאים הבסיסיים המוקדמים לזה, של שמירת הלשון ושקידה והיקף גדול ותיקון המידות, ובאמת לדבק בדרכם של חכמים ואורחותיהם, זה אנחנו צריכים לעשות. ואם אנחנו צועדים במסלול הזה, אז אנחנו מקבלים באור הנכון את תורת הרשב"י וגילויה בדור שלנו.